לחיות בתשוקה איתי איריס שביט בכל יום שני בתשע בערב ברדיו החיים הטובים. בתוכנית התארחו מדי שבוע אנשים מלאי תשוקה ומעוררי השראה. ערב טוב חברים, ערב טוב, תודה שהצטרפתם אלינו. אני יושבת כאן באולפן של רדיו החיים הטובים עם תמי ארי. אלן תמי. שלום, שלום, איזה כיף. איזה כיף שהגעת, את יודעת ככה, למי שעדיין לא זכה להכיר אותך, ואני באמת מתכוונת זכה, אז בואי נציג אותך ככה באופן רשמי, שאנשים ידעו מי, את מי הם שומעים. תמי ארי, מנטורית לעסקים עם יכולות מיוחדות במינן. תמי ב-2007 הדהימה את הקהל בארץ כשזכתה במקום הראשון בתוכנית הריאליטי של ערוץ 10, שנקראה הכוח, נכון? זאת הייתה תוכנית שבחנה את בעלי הכוחות בישראל, ואת מאז עשית המון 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 עשייה שכיוונת אותה יותר ויותר לעבר בעלי העסקים בארץ. את יכולה מדי פעם להגיד לי נכון, נכון, שאם אני טועה. נכון, נכון, okay. נכון. גם קרייריסטים. בעצם כל מי ששואף להתקדם, אני איתו. אוקיי, את חיברת ספר שקראת לו, שנקרא המיליונרית, שזו בעצם הדרכה מעשית לנשים שנחושות להרוויח הרבה יותר. אני כל כך כל כך אהבתי את המילה נחושות, תמי. מאוד התחברתי, כי אני יודעת שזה איזושהי גישה שמאוד חשובה לנו בשביל ההצלחה, הנחישות הזאת, ואני יודעת שאת גם יכולה לעזור לאנשים למצוא את המקום הנחוש שלהם, ונדבר על זה בהמשך. יש לך רקורד של 20 שנים של עבודה עם אלפי אנשים על מהפך אישי ועסקי, ואנחנו גם בהמשך נדבר על זה שאי אפשר להפריד אותם. ובנוסף, ועל זה גם אנחנו נדבר היום, את מובילה תוכנית ליווי עסקיות, את עומדת מאחורי סמינר שנקרא פרקטיקלי מאני. פרקטיקלי מאני, בתכלס כסף. בתכלס כסף, שמשנה בעצם את מערכת היחסים הבסיסית שלך עם כסף, וזהו, מכאן סיימתי את ההצגה הרשמית, אני חושבת שגם ככה זה המון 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 עשייה, ואני חייבת להתחיל עם שיתוף קטן. מותר לי? בטח, בטח. אוקיי. אז כשאני זכיתי באמת לקבל את התשובה החיובית, שאמרת לי שאת תשמחי להגיע לתוכנית ולדבר על התשוקות שלך ועל העשייה שלך, אני נכנסתי מתוך סקרנות לאתר כדי לראות ככה את התכנים ולרענן את הזיכרון שלי, ותוך כדי גלישה באתר אני הגעתי לכל מיני תכנים שקשורים יותר לתכנים הרוחניים שבהם את עוסקת. ומאוד מאוד חשוב לי לאפשר לך להסביר כרגע לקהל שמאזין לנו מה זה בעינייך רוחניות ולמה היא מאוד מאוד חשובה להצלחה עסקית. וואו, זו שאלה מעולה. אם יש משהו שאני אוהבת זה לקפוץ ישר לאוקיינוס. אז השאלה שלך בעצם נוגעת ישירות במסע החיים שלי שנמשך כבר 40 וקצת שנה. והתחיל מהרבה מאוד שנים שבהם התמסרתי למה שבדרך כלל נקרא רוחניות, שזה אלפי שעות של מדיטציה. בין השאר יש לי תואר ראשון ושני בפילוסופיה יהודית, פילוסופיה הודית, מהרבה מאוד מסעות להודו ולימודי סנסקריט ולימודים איזוטריים מכל מיני סוגים. כשלמעשה בעבר חשבתי שרוחניות זה להתקרב נגיד לנשמה שלי, לא שזה לא נכון, אלא שהיום אני בטוחה שגן עדן זה פה. הדבר וואו. הכי הכי רוחני זה הרגע הזה, הוא לא רוחני, הוא מקודש, הרגע הזה שבו את ואני והקהל נמצאים ביחד, אלוהים נמצא בו, הכל נמצא בו. מה שנמצא בו הכי חזק, זה המקום היחיד כרגע שבו אנחנו יכולות לחולל טרנספורמציה. זה הרגע עכשיו אנחנו יכולות לקפוץ מדרגה, ולכן מה שצריך פה כרגע זה את הנוכחות שלנו. ואם אנחנו מביאים את הנוכחות שלנו לכאן ועכשיו, יש לנו אינסוף אנרגיה, אינסוף השראה, אינסוף יכולת לקחת את כל מה שהיינו, כל מה שאנחנו, ולתת את מיטבנו לאנשים אחרים, לעצמנו, זה כאן ועכשיו. הרוחניות מבחינתי היום, זה העשייה העסקית שלי, זה הילדים שלי, זה גם חשבון הבנק שלי. הכל משקף עבורי את ההוויה, ועם החומרים האלה אני עובדת. זה לא לא מדיטציה, זה גם מדיטציה, זה גם מערכות יחסים, זה גם העשייה העסקית שלי, זה גם השיווק, הכל, אין פה אף מילה שהיא מילה גסה, וכל הדברים האלה קשורים אחד לשני, על פנה, ובאמת זה מערכת מאוד מאוד מורכבת,
באמת בן אדם הוא דבר מאוד מאוד מורכב, ויחד עם זאת זה פשוט לגמרי. את בעצם אמרת משהו שבעיניי הוא מרתק. את אמרת גן עדן זה כאן ועכשיו, ואת בעצם מובילה אותנו למקום של העשייה. זאת אומרת, את בעצם, אני חייבת לפרש את מה שאת אומרת לפי, את יודעת איך שזה עובר, את עדר שזה עובר דרכי, ותגידי לי כמה אני צודקת כדי שמשם אני אוכל לשאול אותך את השאלה הבאה. את באה ואומרת לכל מי שמקשיב לנו עכשיו, שההצלחה שלהם ותחושת ההגשמה שלהם כרוכה בעצם בפעולות שהם עושים ברגע זה, לא במה שהם מתכננים לעשות בעתיד, ולא במה שהם עשו בעבר, אלא במה שהם עושים עכשיו. החלטה, פעולה עכשווית, היא בעינייך הרוחניות, תמצית הרוחניות? קודם כל, אני לוקחת את מה זה רוחניות? יש לי... אנחנו לא חייבים להגדיר רוחניות. אוקיי, אז בואי נוותר על זה. אבל אנחנו כן רוצים להבין ישירות, כל אחד מאיתנו, איך הצורך העז הזה שלי, של כל אחד, לחיות טוב. אוקיי. זה צורך, נכון? נכון. אנחנו לא רוצים להיות חולים, אנחנו לא רוצים להיות מבואסים, אנחנו רוצים לחיות, בענק. הדבר הזה, מה זה בענק? בענק זה גם רגע מאוד מאוד כביכול פשוט, זה תליית כביסה, זה רגע עם הילדים, זה לנהוג לכאן, זה לשבת ולשוחח עכשיו, זה לחשוב מה התוכנית הבאה שאני הולכת ללמד, זה גם הכאבים שלי. כל זה, יש בזה הכל. אוקיי. יש בזה הכל. יש בזה חוויה, יש בזה את עצמי, יש בזה נתינה. גן עדן זה כאן. אוקיי. אין לי שום מקום לברוח אליו. זה הכל, הכל נמצא פה. והצלחה עסקית, היא נמצאת ממש מתחת לאף שלנו. היא נמצאת קרוב, היא לא נמצאת רחוק. אוקיי, את בעצם מדברת היום בכל השיטות שלך ובכל האימונים שלך ובכל התהליכים שאת עוזרת לאנשים לעבור, את מתמקדת יותר בעניין של יצירת עצמאות כלכלית, ביטחון כלכלי, אבל לפני שנגיע למקומות האלה ואנחנו נרחיב עליהן הרבה. אבל אני חייבת לתקן פה איזה מילה. אוקיי. רק כדי שנשים אותה בקונטקסט הנכון. אוקיי. כשאנחנו אומרים ביטחון, נכון, יש לנו צורך מאוד מאוד גדול לעבור מחוויה נגיד תלושה, או של ללכת באוויר, או חוויה כאוטית, לחוויה שהחיים ירגישו לנו אמינים, של אני לא בעוד רגע נופלת, או כל הזמן נמצאת באיזה מצב הישרדותי. סימן שאלה מה יהיה מחר. נכון, אבל זה שסימן שאלה מה יהיה מחר זה בסדר מבחינתי. אבל מה שחשוב פה זה לא ביטחון במובן של אני אאחז במצב ושם אמצא את השקט שלי. אני לא חותרת להגיע לריבוע. אז יש פה דיסוננס, כי כשאני מדברת על ביטחון, או בואי נדבר על פירמידת הצרכים של מאסלו, אוקיי, שמת ביטחון ברמה הבסיסית, ביטחון כלכלי, ביטחון אישי, ביטחון שיש לי איפה לישון, ביטחון שיש לי מה לאכול, אוקיי, ביטחון באהבה. אני לא נגד זה. אוקיי. אני לא אומרת שזה לא נכון. אבל הנקודה היא שאני, כמצב פנימי, שיגיע לשם, זה לא חתירה אחרי איזשהו מצב, שאת מדמנת אותו, ששם נמצא הביטחון. אוקיי, אין נקודת ביטחון. אוקיי, אין נקודת ביטחון. יש מצב פנימי של אמון, של אמון בזרימה שאני מייצרת במערכת היחסים שלי עם עצמי, עם אנשים, עם המקצוע שלי. לכן זה סוג של הערה. כי אם זה לא ככה, באלף, אם זה לא ככה, אז לא משנה כמה כסף יהיה לך, את לא תהיה בחוויה של ביטחון. אוקיי, אנחנו באמת רואים את זה הרבה מאוד. אנשים שמשיגים איזשהו יד והם מרגישים שזה לא מספיק טוב וזה לא נותן להם את התחושה שהם חיפשו והם ממשיכים. השאיפה היא בסדר, שאיפה תמיד תהיה. אבל ביטחון הוא לא יישב על זה שיש לי כבר איקס כסף בבנק. אז על מה הוא יישב? על מה תשב תחושת הביטחון שלי שבאמת, את יודעת, שנותנת לי סוג של שלווה, שנותנת לי אפשרות לקחת את עצמי למקומות גבוהים יותר, למקומות של התפתחות, לפנות איזושהי אנרגיה שהיא אנרגיה של הישרדות, אנרגיה של חרדה למקומות אחרים. זה גם כסף. אני לחלוטין עוזרת לאנשים לייצר כסף. אני לגמרי בעד זה. אבל זה לא רק כסף. אוקיי, מה זה עוד? כי אחרת אנחנו יכולים לראות אנשים שיש להם כסף, אבל המבט שלהם הוא לגמרי חרד. התקשורת איתם היא לגמרי חרדה. זה מכלול של סוג של הכרה עצמית, של נוכחות, של מערכת יחסים של בן אדם עם חייו, שכסף זה תוצאה של זה. אוקיי, ואת בעצם, הייחוד שלך בעיניי, ואני גם אמרתי לך את זה לפני שנכנסנו לאולפן, הוא שאת לוקחת את הבן אדם
מה שנקרא חוקרת את האישיות שלו, יש לך יכולות, אם תרצי נרחיב עליהם אחר כך בהמשך, שאת מזהה את התכונות האופי שבעזרתן הבן אדם יכול למנף את עצמו, ואת מתאימה לכל אחד את הכלים שנכונים עבורו להצלחה שלו. נכון? את לא באה עם איזה שהם סיסמאות. קודם כל ברור, נכון, אין דרך אחרת בעיניי, רק שאני לא צריכה להתאים ולחקור, כלומר זה רק מילים. בעצם מה שאנחנו, הכישרון שלנו והדרך שלנו, אנחנו מחפשים את זה כדי לגלות את מה שישנו מלכתחילה. לכן אמרתי, זה נמצא מתחת לאף. אני לא יכולה לקחת ונגיד, טוב, נראה לי שיתאים לך ככה וככה. זה נמצא שם. את עוזרת לו לגלות את הדברים שנמצא? את ה-obvious, את הברור מאליו. אז מה זה אומר? מה זה אומר שאת עושה עם כל בן אדם עבודה פרטנית? כל מי שמגיע אליך? השאיפה שהיא לגמרי בגדר אופציה, זה שאנשים ילמדו לשמוע את עצמם מעצמם. יש אנשים שאני עובדת איתם כקהל, והקהל עובר תובנות אדירות תוך כדי עבודה עם תדר מסוים ותרגילים מסוימים, והוא מבין את עצמו. ויש אנשים שעבודה איתם היא אישית. שתי הדרכים הם אפשריות. אוקיי, אז בואי באמת נחזור ככה, את יודעת, לרצף שלנו של השיחה, ונחזור עוד קצת אחורה. למה בעצם... אני רוצה להגיד על זה עוד מילה, איריס, בסדר? אוקיי, לא, אני חשבתי שנגיע לזה אחר כך, אבל בואי נדבר. בואי נדבר על זה, בסדר. שלגמרי איפשהו ברור לכולנו, שאנחנו בדרך לעידן בו כולנו נביאים. עידן בו כולנו נביאים. כן, כן. תסבירי. אחרי שאמרתי שזה ברור לכולנו. כן, אני כנראה לא שייכת לכולנו הזה, אז בואי תסבירי לי. הדבר שהתחלתי איתו, שהוא רוחניות. רוחניות וכסף, החיבור ביניהם, בעיניי הוא פשוט פנטסטי. כי אחד לא יכול בלי השני. כשאנחנו מחפשים עושר, אחד לא יכול בלי השני. אי אפשר להיות רק, נגיד, רוחניק, בלי לתת לזה חיבורים של הגשמה עצמית, אנחנו מרגישים שמשהו שם מתפספס, ואי אפשר גם ההפך, לייצר מערכת כלכלית שהיא לא מחוברת לתחושה של נתינה ומשמעות וייעוד, גם זה לא עובד. עכשיו, זה איפה שכולנו כבר מתחילים להרגיש, וסביב זה נוצרות כל מיני מערכות של לימוד. Okay. כשאמרתי, כולנו נביאים בדרך ל... אני מתייחסת לזה שכולנו כבני אדם עוברים עכשיו, זה סוג של אבולוציה מאוד מאוד מהירה, התחילה בהתעוררות כבר לפני כמה עשרות שנים של תורות הוליסטיות, ונכנס מה דבר שקראו לו תקשור, ופתאום היה המון המון קורסים לתקשור וכך הלאה. עדיין אבל... יש. עדיין יש, וארצות הברית שהיא תמיד נמצאת קצת לפנינו ומובילה תהליכים מאוד מאוד חזקים של self-development, שמה יש דיבור מאוד מאוד חזק על millionaire mind, שכבר הדיבור הוא מאוד מאוד חזק על שפע, זה דבר רב מימדי ומאוד מאוד אישי, הוא מתבטא בכסף, אבל לא רק בכסף, והוא רוחניות עמוקה ביותר, ואחד עם זאת מאוד פרקטית יומיומית, שמתבטאת בעשייה ובכסף. כל זה תחת מין תחום ענק שנקרא millionaire's mindset. אוקיי. שבארץ הוא יחסית עוד בתחילת דרכו. כולנו נביאים, הכוונה שאם עכשיו אני עדיין יושבת גם עם הרבה אנשים פרטנית, מכוונת, מה פה האינסייט, מה התובנה, איפה פה הטעות ואיפה הכישרון הגדול ומה הצד הקטן האחד שישנה את כל התמונה, אבל בו זמנית אמרתי לך, זה גם לגמרי אפשרי בעבודה עם קהלים ובעבודה עם קהלים יותר ויותר גדולים, כדי לתת לאנשים את הכלי הזה, להפנים אותו בעצמם כסוג של מערכת פנימית, שבן אדם על פניו יכול בשדה ללכת לאלף כיוונים שונים, אבל באמת באמת יש רק צעד אחד שהוא הצעד הבא שאתה נקרא אליו. הנבואה זה אומר שאני יכול לנבא את ההצלחה שלי, אני יכול לנבא את העתיד שלי, הנבואה היא אישית. כשאת אומרת כולנו נביאים, את אומרת שבעצם אני יכולה ללמוד את הכלי הזה וליישם אותו בחיים שלי ולהגיע למה שנקרא millionaire's mind או הצלחה, כמו שאני מגדירה הצלחה. בוודאי. בשביל זה אנחנו כאן. ואיפה זה נמצא? קרוב. ואיפה, מה זה קרוב? קרוב זה לא באיזושהי מערכת שיטתית, אלא קרוב קרוב, זה בלב שלי, זה בראש שלי. אני למעשה, הייתה לנו איזו שיחה מקדימה ושהתחלתי לדבר איתי על הסוג ההקשבה או היכולות או האינטואיציה שלי. זה היה עבורי בגדר הפתעה שאני שומעת עבור בן אדם יותר טוב ממה שהוא שומע את עצמו, מה שנאמר לו מבפנים.
הרי הלב שלנו איפשהו תמיד אומר, גם בדרך כלל שאני אומרת למישהו משהו, כמעט תמיד התגובה היא, אה כן ידעתי, אה נכון שמעתי את זה. רק אנחנו לא לוקחים על זה את מלוא האחריות ברמה אישית ומיישמים. זה היישום, זה מה שאמרנו, הרוחניות עם הפרקטיקה, מה שהתחלנו את השיחה, זה תעשה עכשיו בהווה את מה שהלב שלך ואת מה שהנשמה שלך בעצם אומרת לך לעשות. כן, אנחנו בעולם העשייה, זו זכות גדולה מאוד. כן, אז זה לא קל תמיד, אבל זה המקום היחיד שאפשר לקבל פידבק ממשי על עד כמה הפנמנו מה שהפנמנו. ולדעתי רוב האנשים חוששים מזה מאוד. חוששים ממה? חוששים מלהתמודד עם אותו פידבק, כי הפידבק עלול לא להיות בהתאם לציפיות שלהם. הם פוחדים מכישלון, בואי נדבר על זה תכלס. אוקיי, יש הפחד הנוראי הזה מכישלון, גורם להרבה מאוד אנשים שאני פוגשת, ואני בטוחה שאת פגשת הרבה יותר כאלה, לא לעשות כלום, שיתוק. תראי, פחד מכישלון יש גם לי. פחד מדחייה, יגידו לי לא, יש גם לי. פחד נגיד מלעג, פחד מבוז, פחד מהתייחסות אלינו כאלה, כתבת משהו טיפשי או חסר טעם, יש לכולנו. ההבדל הגדול בין אנשים שתסים בהצלחה שלהם קדימה לבין כאלה שלא, זה שתזז עם הפחדים. אז בואי נדבר על מישהי שעשתה את זה. מי עשתה את זה? יש אחת שקוראים לה סוזן בויל. כן. נכון? סוזן בויל זה הסינדרלה, לכלוכית אחת, אחת מיני רבים. אני חושבת שבכולנו יש איזשהו מקום כזה, והיא דוגמה במיוחד נוגעת ללב ומפעימה של לכלוכית, שבין יום הפכה מלכלוכית לנסיכת ענק, ואמרת לי לבחור כמה שירים, וזה אחד שקפץ לי באופן מיידי, זה פחות מהשיר, זה האישה. מה שהיא מייצגת. ההתפרצות המדהימה הזאת שקרתה בבת אחת, אבל צריך תמיד תמיד לזכור שמה שקרה שמה זה שהיא הביאה את עצמה לבמה. היה לה אומץ. נכון. ונחישות. והיא עברה המון שלבים בדרך, אני מניחה. נכון מאוד. היה איזה אש פנימית שאמרה, אני יודעת ואני יכולה. היא גם אמרה, היא צירה מפורשות מה גודל השאיפות שלה, ואנשים חשבו שזה ממש לשיר עם איזה מישהי מאוד מפורסמת. להיות מפורסמת, כן. עד כדי כך שהעולם כולו יכיר, ושתי שניות אחרי זה קרה. והמקומות האלה, זה מתחת לאף שלנו. כי לכולנו יש חלומות, ותמיד נאמר, מה החלום הכי גדול שלך? זה קטן, זה קטן, לעומת היכולת האמיתית. רק שאנחנו לא, רבים מאיתנו לא הולכים על זה עד הסוף. וצריך לדעת פה משהו, שכל מי שמגיע להישגים אדירים, הוא עובד עם המון אומץ. המון אומץ. אני רוצה להגיד את האמת, אני אחרי 20 שנה, שאני מוציאה כל הזמן תוכניות ומחדשת ווידאוים וספר וטטם טטם, כל יום נדרש ממני אומץ. בכל אימייל שלי נדרש ממני אומץ. זה אפשרי. אוקיי, אז בואו נשמע את מי שעשתה את זה, את סוזן בויל, האחת ויחידה מני רבים. בדיוק. apart and they
אהלן חברים, אנחנו חוזרים אליכם, אני יושבת כאן באולפן עם תמי יערי, בעלת הכוח, ויש לה כוח אדיר לשנות לכם את החיים. אני רוצה באמת לפני הכל, חכי שנייה. עצרנו כשאנחנו מדברים על סוג של נחישות וסוג של הצלחה וסוג של פריצה שקורית בעצם בשנייה אחרי שמתכווננים אליה. בואי נדבר על סוג אחר של פריצה, תמי, בואי נדבר על כסף. הרבה אנשים תקועים בחיים שלהם עם האנרגיה הזאת שנקראת כסף, שכסף בעצם זה משהו שאנחנו צריכים ללמוד איך לעשות, ומחפשים איך הם יכולים לשנות את התוצאות בחיים שלהם, שהתוצאות שהן בעצם מתבטאות בכסף. ואת בעצם הולכת למקומות שהם בעיניי מאוד מאוד מעצימים, והולכת ללמד אנשים באיזשהו סמינר ייחודי, אוקיי, של יומיים, איך הם יכולים למשוך לחיים שלהם כסף? זה מה שאת הולכת ללמד? למשוך זה כבר לקוח כאילו מאיזושהי תפיסה שנהייתה מאוד מקובלת, שאני חושבת שהיא חלק קטן מהסיפור של כסף. כוח המשיכה כזה, נכון? מדברים כן, על הדברים האלה. אז זה לא מה שאני רוצה ללמד אתכם, כי זה אפשר ללמוד במקומות אחרים. אני רוצה להגיד שהתמונה היא הרבה הרבה יותר רחבה, אחד, ושתיים שהיא נהדרת. אוקיי. יש משהו נורא יפה שאני אוהבת שמתחילים לדבר על כסף, זה שיש מיד, יש אנשים שהפרצוף שלהם נכנס לשיתוק, ואחרים שמעט אבל שמתלהבים, כך או כך זה מיד גורר שדה נורא נורא טעון. נורא נורא טעון. הנבחרת העסקית שלי זה קבוצה של עסקים וקרייריסטים שאני מלווה לאורך חצי שנה. רק בחודש רביעי וחצי דיברנו על כסף, כי היה לי חשוב כל כך לפני כן לבנות מעצמות אחרות, של פנימיות ושל אני ושל מערכות יחסים, ולפני שאפשר יהיה לדבר על כסף. ושהגענו לזה ממש נדהמתי, גיליתי שוב פעם שכשעובדים על כסף אז קורה משהו לא יאומן, טרנספורמציה בכל מיני דברים אחרים של החיים שלא ציפינו, פתאום משתנים כשמדברים על כסף. מה למשל? ביטחון עצמי. טוב, אם יש לי כסף, לא, אם יש כסף, אנחנו מדברים על תקיעויות, על אמונות פלות, על דעות שגויות, על חסימות, על איך ההורים שלנו הסתכלו על כסף. אנחנו פוגשים את אדון כסף עצמו, את האנרגיה, את המסר, אנחנו מחברים את זה לתחושת ייעוד וכו וכו וכו. זה מערכת שלמה שאני מעבירה מסע שמלמד אותנו לראות כסף מחדש, ויש מקום גדול להסתכל דעת ישר לפנים של כסף ולהסכים לפגוש אותו מההתחלה שלו, מי אני, מי אתה, מה הקשר בינינו. ובתוך השיעור הזה, מכל השיעורים שלי, אני עוסקת 20 שנה בטרנספורמציה, לא ראיתי דבר שגורם לאנשים לעבור שינוי כל כך תהומי. ואחרי כן, עוד באותו ערב אני מקבלת מיילים מסוג, אחרי שנתיים שאני לא מעיז לצאת עם אף אחת, הערב יצאתי עם מישהי. אז ויצא, אנשים נכנסים לרעיון בעקבות תהליכים שעוברים איתך, והכל צריך קשור, הרי אנחנו עכשיו מדברות על כסף כי זה כאילו סקסי. זה סקסי כי אנשים... לא רק בגלל שזה סקסי. בגלל שזה מחזיק, זה פקק.
אוקיי. זה פקק שמחזיק מיליון דברים אחרים. למשל. זה מה ש... הנה, נתתי לך דוגמה. אני מדברת מערכות יחסים. ישירות על כסף, ומשתנות להם מערכות יחסים, העוצמה שלהם, ההבנה שלהם, מה הם עושים, איך הם עושים, כל השיווק שלהם. דיברנו רק על כסף. זה מדהים אותי הדבר הזה. זה כאילו, יש פה איזה גילוי ש... אנחנו חייבים לדבר על הדבר עצמו ולא רק מסביב. לא יכול להיות מה שאנחנו... שחינכו אותנו שלא יפה לעשות, נכון? לא, לא מדברים על כסף ולא שואלים כמה אתה מרוויח ו- ולא, וזה לא, וכסף, יש כל כך הרבה דעות. כסף, כל העשירים רמאים, וכסף לא צומח על עצים, ואני כבר לא זוכרת כל מיני דברים כאלה ש... ועד תפיסה דמונית, ממש, של מאיפה כסף בא ומה הוא עומד לשרת, והוא בעצמו ממש מפרק מערכות יחסים, וכו וכו, דעות שאי אפשר להאמין שילבישו כל כך הרבה על הבחור המסכן. בחור. ואני רואה הרבה קרייריסטים, כישרוניים, אינטליגנטים, חרוצים, שלא יכולים להתקדם, כי אתם כאילו רוצים להרוויח יותר, אבל אתם שונאים כסף, או לא סובלים אותו, או מתביישים להודות שאתם רוצים בו. אז רגע, רגע, עצור. והיום אני אוהבת לטפל בסוגיית הכסף בפני עצמה. היום אני רואה את זה כחובה לכל אחד מאיתנו, ולעשות את זה מדי פעם שוב ושוב, כי זה נושא כל כך עמוק וכל כך מורכב, ושיש לו כל כך הרבה פוטנציאל לשנות את כל מה שקורה לנו בחיים, מדי פעם לעצור, והסמינר הזה הוא מתמקד רק במערכת היחסים שלי עם כסף. זאת אומרת יומיים, זה בתשיעי ובעשירי בפברואר, יומיים בבית ציוני אמריקה, שאת הולכת לדבר על פרקטיקלי מאני. זה לא לדבר, זה לעבור תהליך. אף אחד לא יכול להיכנס ולצאת מהמקום הזה, אותו דבר. קודם כל, מהסיבה שאין אף אחד מאיתנו שכסף כאילו לא רלוונטי עבורו, הוא רלוונטי עבור כולנו. נכון. וגם אני בטוחה לגמרי שזה אחד מהתכנים שהאנושות כולה עוברת סביבם טרנספורמציה. אי אפשר לשים את זה בצד, אי אפשר להגיד שזה לא שייך לי, וגם בגלל שאני יכולה לספר לך שזה עבורי, לתדהמתי, הפך ממש לאיזה תחושת ייעוד שאני צריכה, יכולה, לעזור לקהל האדיר הזה של אנשים כישרוניים, חכמים וחרוצים להגיע לרווחה כלכלית. אני בטוחה שזה בכלל לא בעיה. מדובר באוסף של בחירות נכונות, עבודה נכונה, זיהוי נכון של מי אני ומה המסלול שלי, ואחרי זה עבודה נכונה דרך מערכות עסקיות ושיווקיות שגם הם לא כללה, הם really fun, הם כיף שעובדים איתה נכון וכיף בהסכמה. אני רואה פה איזשהו תהליך ואיך אפשר לבנות אותו דרך שלבים מסוימים שצריך לעבור, והתוצאה היא פנטסטית. שלא לדבר על זה שצריך להגיע לאיזושהי רמה כנראה של בגרות, אחדים מאיתנו, אני בטוח הייתי צריכה, שנגיד, כן, כסף, שאני מרוויחה יותר, שאני לא רק עובדת, רק משרתת אחרים, אלא גם עושה מזה כסף. א', זה מאפשר לקהל הרבה יותר רחב להגיע אליי, אבל גם ההשפעה הישירה של זה על תחושת הביטחון ושמחת החיים, והאופציה גם ללמוד וגם ליהנות וגם להעניק ליקיריי הכל מכל וכל, היא תהומית. כלומר, אי אפשר להרים מערכת חיים ענפה, אי אפשר גם להגיע להתפתחות במלוא שיאה, בלי שאנחנו מייצרים מספיק כסף, כי התפתחות עבורי אישית, למשל, זה מסעות בעולם, שתמיד היוו עבורי קרקע להנאה, לקפיצות מדרגה, ללמינה. מסעות רוחניים דווקא, או כל סוג של מסע? ממש רוחניים. עכשיו חזרנו מאיטליה, הכי נהניתי שם מהפסטה. זה מאוד רוחני. אני מתחברת אליך ברוחני, מלמעלה, לדעתי בגלגול הקודם הייתי איטלקיה. לפני חצי שנה היינו בשוויץ. ההנאה היא רב-מימדית, היא הכל עם ההרים, האוויר, מהתרבות, מהאוכל, מהכל. ואת נוסעת עם התאומים. אני נוסעת עם תאומיי המדהימים. במשך שנים חשבתי שכשאני אהיה אמא, אני כבר לא אוכל לשוטט כל כך הרבה והם בעולם. והם קטנים, זה לא שם, זה ילדים גדולים שיכולים לסחוב לך את המזוודות. הענה היא פשוט אדירה. זה כן. דווקא עוד דוגמה טובה לכך שלפעמים רואים אנשים מטיילים עם המשפחה ועם הקטנים, והם מבט של סיוט מתמשך בעיניהם. אני יכולה להבין את זה. ואני... מאוד, נהנית. מאוד, מה זה נהנית? אני בחיים לא הייתי מוכנה לעשות את החוויה הזאת בלעדיהם, לראות איך הם מתלהבים מכל רכבת ואוטובוס ומיטה חדשה, זה מזכיר איזה קסם קיים בחיים, ובלבד
שאנחנו לא מתנגדים למה שישנו. אם מטיילים עם ילדים, אז זה אומר קצב מסוים, זה אומר כל מיני ויתורים, זה אומר הרבה מאוד דברים, כולנו יודעים את זה. צריך לקבל את זה בהסכמה מוחלטת. יש לי שאלה, את יודעת, המוח שלי כבר קפץ, את מדברת על הסכמה ולא להתנגד. אני ישר אמרתי, אנחנו, איכשהו זה בא לי ככה, שאנחנו כל הזמן חיים בתחושת תסכול, כי אנחנו כל הזמן רוצים מה שאין. בדיוק. ויש פער שדואגים לפמפם לנו, את אין לך כל כך טלוויזיה, אז את פחות אולי חשיפה לזה. אבל מגלים סודות כאלה. כן, אבל לא, זה לדעתי זה כל הכבוד, אבל את שומעת את זה גם ברדיו, בפרסומות, כל הזמן, בעיתונות, כל הזמן הפער בין המצוי לרצוי, כל הזמן אומרים לך, יכול להיות לך יותר, יכול להיות לך אייפון טוב יותר, מסך גדול יותר, בגד יפה יותר, את יכולה לשקול פחות, את יכולה למצוא זוגיות טובה יותר, את יכולה, תמיד יש משהו יותר. אז השאלה הזאת של הכסף או של ההישגיות, מאיפה, איך את מצליחה לנתק את הצורך, את התסכול שאין לי את מה שיש לאחרים, מהמקום של יש לי את המקסימום שאני רוצה וצריך לעצמי. את מצליחה לעשות את הדבר הזה? אנחנו מכילים את זה כבני אדם. אני בשום אופן לא מזדהה עם אמירה של מחיקת הרצונות שלנו. זה גם לא עובד. זה פשוט לא עובד. תפיסה כזאת של אני סובל בגלל שאני רוצה משהו אחר, לכן כדאי לבטל את הרצון, זה לא יעבוד. כי זה לא כי האדם הוא יצור שבא כדי לקדם. רק צריך לקחת על זה את מלוא האחריות. אי אפשר לסרס את הרצון שלנו להתקדם, וככל שאנשים יותר מפותחים, הם רוצים עוד, וטוב שהם רוצים עוד. אני רוצה המון. אם אומרים לבן אדם, תכתוב כל מיני דברים שאתה רוצה, ואנשים נתקעים אחרי 10 סעיפים, אני כאילו תוכל להשאיר אותי פה, אני אכתוב 10, 20, 30, 40, 100, אני רוצה, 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 רוצה. זה לא בכלל בסתירה לליהנות בצורה מושלמת ממה שישנו כרגע. אני לא רואה סתירה בין השניים, ולמעשה ככל שאתה יותר נהנה ממה שישנו כרגע, אתה מקרב את עצמך גם לדברים שאתה משתוקק אליהם. אני לא רואה פה את הבעיה, באמת. נגיד עכשיו אנחנו יושבות באולפן, אני נהנית בטירוף, המקום הזה הוא פשוט מדהים. עכשיו, יכול להיות, אני לא יודעת, שנגיד היינו רוצים שיהיה אולפן עוד יותר מתקדם. למה לא? וואלה, מגניב, שיהיה נכון. אולפן עוד יותר מתקדם. זה מפריע לך בזה הרגע? לא, להפך. נכון? אני נהנית מאוד. בוודאי. וההנאה הזאת שמה פה טונות של אנרגיה, שבהחלט תיצור את האופציה בכל מובן שהוא גם לשדרג את האולפן. הדבר הזה נכון לגבי כל סיטואציה בחיינו. איך את בעצם מלווה אנשים? את מלווה אותם בקבוצות ואת מלווה אותם באופן פרטי, ובאים אלייך אנשים, אני יודעת, עם כל מיני צרכים, יש להם צרכים ברמה האישית, בריאותיים, אישיותיים, יש להם צרכים כלכליים. מה המסלולים שבהם את עוזרת לאנשים? בשנים האחרונות הקדשתי המון המון ליצירה של פלטפורמות שונות, דרך דיסקים ודרך תוכניות אינטרנטיות ודרך כנסים והרצאות, ועכשיו דרך מערכת חדשה של סמינרים. מספר סמינרים לאורך השנה שכל מי שבא אליהם, כמובן שהעלות היא הרבה הרבה יותר נמוכה, היא ידידותית, היא סבירה, היא אפשרית לכל בן אדם. מספר סמינרים שמאפשרים לבן אדם לראות שיטה שלמה של בנייה, מאלף ועד תף, של קריירה, של עסק, של אני שמבסוט מחייו. ויש גם ליווי שהוא לגמרי אישי, זה מה שנקרא תמיד תוכניות פרימיום. ואז הרעיון היה ועודנו שכל מי שרוצה יכול למצוא את מקומו בתוך המרחב הזה של מה שנקרא מוצרים, מוצרי מידע. זה הכיוון. אוקיי, אנחנו נעשה עוד הפסקה קצרה, כי יש עוד שיר מדהים שאת ביקשת לשמוע, והפעם זה אלטון ג'ון. כן. למה ביקשת לשמוע את Candle in the Wind? ספרי לנו קצת איך את מתחברת לשיר הזה. אני, בגלל המבט שמיד דבק בך, אהבה, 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 וכי אי אפשר אלא לייצר אהבה. אי אפשר. כלומר, מאיפה יכול לבוא הכוח להחליף 300 אלף חיתולים, לעשות 400 אלף כביסות, לקום בשלוש בלילה כדי ללמוד, להתרגש מהבן אדם המיליון שאני יושבת איתו, לשבת לכתוב ספר, מאיפה זה יכול לבוא? להכין הרצאות וסמינרים. אני אתן דוגמאות מהחיים שלי, כן. אבל מאיפה זה יכול? רק מאהבה. כל מסכת חיינו היא אהבה. כל פעם שאתה נכנס למקום של אני צריך, אני צריך בשבילי, אני צריך בגלל אחרים, אני צריך בגלל שאמרו לי, זה פשוט לא עובד.
אז מהסיבה הזאת, האמת שכבר בגיל צעיר, בצורה מאוד אינטואיטיבית, תמיד נסחפתי אחרי שירי אהבה. את לא היחידה, כמו שאת יודעת. כמו, נכון. כמו עוד מיליארדים בעולם. זה אחד. והדבר השני זה שאלטון ג'ון הוא סוג של משיגנה, וגם מגיל צעיר היה לי חיבה עמוקה מאוד למשיגנז, וגם השראה. שאני רואה בן אדם ששם את עצמו עם הייחודיות שלו, ככה, על השולחן והופך אותה למעצמה, אז לא יכול להיות שזה מעורר השראה רק בי, כי נראה לי שכולנו באיזשהו מקום מרגישים קצת ציפור מוזרה, קצת אחר, אני קצת אחר, אני קצת יותר מתוסבך מכולם. כן, אני לא כמו כולם, כן. אז צריך לשים את זה כמו שזה, והנה אצלו זה הפך למעצמת ענק, ומתברר שכשאתה מביא את עצמך עם מה שאתה, לא רק שזה לא גורם לאיזשהו לג או הנמחה, ההפך, זה המון פרגון, ואנשים מעריכים אותך. הם מעריכים, הם מרגישים יותר קרובים אליך, עם מה שאתה, איך שאתה. זהו, כל זה עובר שם. הצבע, המיוחדות. המשקפיים, יאללה, נשמע את אלטון ג'ון, את קנדל אין דה ווינד, אהבה. תודה. They whisper into your brain, they set you on the treadmill, and they made you change your name. And it seems to me you lived your life like a candle in the wind, never know who to cling to when the rain set in. And I that Marilyn was found in the news. And it seems to me you lived your life like a candle in the wind, never knowing who to cling to when the rain set in. And I would have liked to love you, but I was just a kid. The candle burned out ever be.
אהלן חברים, חזרנו כאן איריס שביט, מארחת בתשוקה רבה את תמי יערי. כיף לי. כן, גם לי מאוד מאוד כיף. תמי, את יודעת, חשוב לי לעשות איזשהו סטופ רגע על השיחה שלנו העכשווית ועל כל העשייה שלך ועל כל, ולשאול אותך קצת שאלות שהן יותר על המקור. את יודעת, אנשים עם כוחות כמו שלך, מי שיכנס לאתר יראה קטעים מהסדרה שתשתתפת בערוץ 10, את זכית שם במקום הראשון, נכון? מודה באשמה. מודה באשמה. זה, בעיניי זה מרתק, היכולות שאת מפגינה שם בעיניי הן פשוט מרתקות, אבל השאלה היא אחרת, באיזה שלב את הבנת שיש לך יכולות, כישורים, כוחות, תפיסות, שהן קצת שונות משל הסביבה שלך? אני לא בטוחה שהיה שלב כזה. למעשה אני חושבת שהכישרון והגאונות והייחודיות של כל אחד מאיתנו זה הדבר שהכי נסתר מהעין שלנו. כולם יודעים ורק אנחנו אחרונים לזהות את זה, וגם אם כן אנחנו מפחיתים בערך של זה, אולי גם נבוכים. ועבורי זה אף פעם לא היה נושא, מי שהפך את זה לנושא זה הטלוויזיה. הנושא שלי היה לעזור לאנשים, ותרגלתי מה שנראה לי שנכון לתרגל, לקחת אישו, כל אישו שהוא, במשך שנים זה היה גם נושאים בריאותיים ומערכות יחסים וכל מיני, והיום מבחינתי זה קריירות ועסקים וכסף. והיה לי ברור שאני יכולה לכוון את דעתי לשם, להתבונן ולהקשיב, לראות במה מדובר וגם לשנות את זה. תני לנו דוגמאות של דברים שהצלחת לשנות. וואו, מאות ואלפי מקרים אחת. של מחלות, של בעיות פוריות, המון המון צוציקים שנמצאים בעולם לפעמים אחרי מפגש או שניים, וזה לא פחות מרגש משיחות עם לקוחות היום, שיש שיחה ואני אומרת להם, שנייה, לפני שאתה מדבר ושואל את השאלה, אני רוצה לתת לך את התשובה, זה ככה וככה. טוב, עכשיו תספר לי מה השאלה, כי אני פשוט מיד יודעת את זה, אני מיד רואה את זה, או שומעת או רואה את הדימוי. שאלו אותך פעם, תסבירי איך זה יכול להיות, תסבירי איך זה קורה, ניסית פעם להסביר איך זה קורה, שאלו אותך? לא מדובר בסתם איזה מין אינטואיציה. היום מבחינתי, הצורה שבה אני עובדת היא נראית יותר כמו מתכנת. אני רואה את המציאות כמערכות על גבי מערכות שאני מכירה אותן, אני יכולה לבחון אותן בעצם כמו מתכנת, אין פה איזה שום סוג של נס או סוד, אלא גישה לאמת, גישה לאמת שהיא נמצאת באיזושהי רמה של עומק שאני חושבת שכולנו יכולים להגיע אליה. זה דורש בוודאי הרבה מאוד תרגול. אני סוג של פרפקציוניסטית שכל דבר שמעניין אותי מתרגלת אותו מאות אלפי שעות, וזה מעניין אותי תמיד. א', זה מעניין אותי כי המציאות תמיד מאוד מאוד עניינה אותי, וב', בגלל שזה מיד יוצר קפיצה קוונטית. כלומר, זה עניין אותי כבר ממש בתחילת גיל הנעורים שלי, איך אפשר לקחת מצב וכהרף עין להפוך אותו למצב אחר. יש שורטקאט כזה, השורטקאט הוא תמיד עובר דרך תובנה, תובנה שקשורה לאמת. כי באמת, כלומר, מה מדובר שם, מה הסיטואציה, מה יצר את הסיטואציה, וזה לא משנה אם זה תקיעות כלכלית או מחלה, מה שיצר את הסיטואציה, שם יש אנרגיה אינסופית. זה כמו להגיע לשמש, בשמש אם תשנה את הזווית, על פי את המילימטר, התוצאה בכדור הארץ תהיה תהומית. אז כל מה שצריך זה להגיע באמת לקצה של השמש. ובלבד, בהרבה מאוד מקרים, שהבן אדם יהיה בשל, נכון, ורוצה לעשות כזה שינוי בחייו. כלומר, שפה צריך איזשהו שילוב בין הראייה שלי, שאני גם מכוון את אנשים כך לראות ולהבין את עצמם, לבין תהליך מודע ומודע. שבו בן אדם מסוגל לאמץ את השינוי התאומי שקרה מבפנים. ואת מנחה אותו בתהליכים האלה. נכון. אוקיי, ובזכות היכולת הזאת לזהות ולמקד את הבן אדם, את הצלחת לעזור לאנשים להיכנס להיריון, הצלחת לעזור לאנשים לשנות את מצבם הנפשי והפיזי, הצלחת לעזור לאנשים לפתח עסקים. אני אגיד לך, בזכות זה חסכתי ועזרתי לאנשים להרוויח מאות אלפי שקלים, דולרים, לפעמים במילה. לא, אל תלך על העסקה הזאת, עוד מעט תבוא עסקה יותר טובה. אתה בכלל במקצוע לא נכון. אל תהיה עצמאי, תהיה שכיר. כן עצמאי, אבל עוד כמה שנים. הדבר הזה, שהוא כאילו יצאות כל כך כל כך קטנות, אבל עליהם אנחנו יכולים... איזה קטנות? טוב, בסדר. כן, אחרי זה אנחנו מבזבזים, את יודעת, אנחנו יכולים להיות 3 שנים בקשר לא נכון, ואז להגיד, טוב, ידעתי. כן. אז אם מישהו שם אומר לך, ואתה סומך עליו, זה לא הקשר הנכון,
אז חוסך לנו המון המון זמן. ואת יכולה לעזור לאנשים, ואת יכולה לעזור לאנשים גם בעסקים שלהם, להגיד להם, זה לא הכיוון הנכון עבורך, זה כן הכיוון, זאת אומרת, את נמצאת גם במקום הזה, כלכלית, עסקית, נכון? ברור. זה מאוד מאוד חשוב, כי הרבה מאוד אנשים שמקימים לעצמם עסקים, הם לא מבינים אחרי שנה, שנתיים, למה זה לא נכון ומדויק עבורם. אני יודעת שאני, למשל, באופן אישי, היה לי איזשהו עסק שאחרי שנתיים, קצת יותר, הבנתי שזה לא מקום הנכון עבורי, אבל אני כבר באמת יחסית מתקדמת, אז אני יכלתי לקום ולעזוב. הנושא הוא כזה. הנושא הוא שכל אחד מאיתנו יש לו קשיים, גם אישיים וגם מקצועיים וגם משברים. זה נתון. זה נתון התפתחותי. הוא תמיד יהיה שם. למרות שאנחנו על פניו רוצים להגיע למצב שאין בעיות, תמיד יש מה שאנחנו קוראים לו בעיות, והדבר הנכון לפרש, קודם כל, האם מדובר בסימן של תעצרי, את לא במקום הנכון, תעצור, אתה לא במקום הנכון, או יופי, זה אתגר, לך דרכו, מעבר לא יש פריצת דרך. אם מישהו מסוגל לכוון אותנו, לדעת את זה, זה כבר משנה את כל רמת הכוח, המוטיבציה, ומוביל אותנו לתוצאה שהיא כל הזמן התפתחות. כן, זה ללא ספק אחד הכלים הכי מוצלחים, אם עוזרים לנו לדעת מה לא לעשות, אז אנחנו כבר יודעים מה כן לעשות, זה מתנה ענקית. ואת, הדבר האחרון שאני רוצה ככה להזכיר בשיחה שלנו, כי אני לא יודעת אם את שמה לב, אבל הזמן טס. התפקיד שלי לנו, התפקיד שלי להסתכל על השעון. הזמן טס. אז ההתמקדות שלך, יש לך ספר שנקרא מיליונרית, שהוא בעצם עוזר לנשים בכל העניין הזה של המיינדסט, של המיליונר מיינדסט. את עוזרת ספציפית לנשים. למה בחרת לכתוב ספר מיוחד לנשים? קודם כל, לא באמת בחרתי. מה שקרה... אוקיי. מה שקרה זה שהוזמנתי לדבר בכנס אינטרנטי. שעוסק בעצמה נשית, ועוד לפני שביררתי בכלל את הפרטים, היה לי ברור שכן. היה לי ברור ממקום של תשוקה, שכן, זה נכון שאני אתרום את חלקי לדבר הזה. זה נכון אולי ברמה, קודם כל אינטואיטיבית, אבל זה נכון לי אישית, זה נכון כי אין לי ספק שהנושא הנשי הוא חלק מהצמיחה של האנושות כולה, ושהעצמה של נשים היא תתרום לא רק לנשים, האנושות כולה זקוקה לדבר הזה. ולכן אמרתי כן, ואז שהתחלתי לחשוב על זה, אז גיליתי שאני יודעת על זה כל כך הרבה, שזה הפך לספר. אוקיי, כמה פשוט. גיליתי שאני יודעת הרבה, זה הפך לספר, אוקיי. עכשיו, האמת, למה זה לא היה קשה? כי עבדתי עם הרבה נשים, עם הרבה הרבה נשים לאורך השנים, וגם עם עצמי, וגם עם עצמי שמתי לב שחלק מסיפור של הצלחה והגשמה עצמית, יש לו, נקרא לזה, היבטים שהם ג'נדרים, כלומר, יש נטיות מסוימות שהן יותר נשיות, גם של נגיד מולטיטסק, שזה כישרון על שלנו, לעשות כל מיני דברים בו זמנית, ואנחנו כרגיל מפחיתות מערך הדבר, לא מתוגמלות על זה אף פעם, אבל גם של ריצוי, אני עובדת עם קרייריסטיות בחירות, שלמשל לא יעברו מקום עבודה כי לא נעים להם מהבוס. זו תכונה שגברים פחות עושים אותה, ובספר הזה אני מתארת רשימה מכובדת, עם פרשנות והסבר ודיון, והמון המון תרגילים ודוגמאות, גם על סדקים אני קוראת לזה, גם כישרונות מאוד גדולים של נשים, גם על מה צריך להקפיד, כדי שהיותי אישה יהפך לקפיצת מדרגה, יהפך לכוח. אנחנו הולכות לסיים עם מישהו שיש לו המון כוח. המון כוח. אנחנו הולכות לסיים עם בחירה מאוד יוצאת דופן שלך לשיר האחרון. קודם כל אני רוצה להודות לך לפני שנצא לחלק הזה. זה לא שיר. תמי, ממש ממש נעמת לי, ואני חושבת שאנחנו עוד נפגש הרבה. כמובן בשמחות, ברור שאני מתכוונת להשתתף בכנס שלך. איזה כיף. ואנחנו הולכות לשמוע את באך. וואו. את הקונצ'רטו השני, אני חושבת, לצ'לו. כן, סולו לצ'לו. כן, חלק קטן ממנו של באך. למה באך? גדולים, קודם כל, השראה היא חובה עבור כל אחד מאיתנו, חיים לאור השראה באשר היא, כל אחד מה שזה אומר עבורו. באך נחשב לגדול המלחינים, הוא דרך אגב לא זכה להכרה על זה, וגאונות יש לכולנו, אבל לספוג ולו טיפ טיפה מקלאסיקה, קלאסיקה של כל חוקי הטבע, כל חוקי היקום, כל האהבה, כל היופי שהוא הצליח להכניס, במשהו ששם את המוח שלנו במדרגות עילאיות שטרם הגענו אליהם, כל שנייה של הדבר הזה. באך. באך. ביי, חבר'ה. תודה רבה לכולכם. להתראות. להתראות.